בר מצווה, בת מצווה. מה זה להיות בר מצווה? בר מצווה פירושו להיות מחויב במצוות, להיות ראוי לקיים מצווה. היהדות קבעה איזשהו גיל. יש גיל 13 לבנים, 12 לבנות. לפני הגיל הזה היהודי איננו נחשב כאישיות משפטית מבחינת חיוב המצוות, ומכאן ואילך הוא נושא בכל האחריות לקיום המצוות, כולל הסנקציות על עבירות. נשאלת השאלה, הרי בני נוח נצטוו בשבע מצוות, מהו הגיל שממנו בן נוח מחויב במצוות? מתי הוא בר מצווה, או מתי היא בת מצווה? שאלה זו היא קרדינלית מכל מיני סיבות. למשל, כאשר יקומו בתי דינים בבוא הזמן, בתי דינים שידונו על פי שבע מצוות בני נוח, אז תשאל השאלה, מהו הגיל המחייב מבחינה משפטית? מהו הגיל שבו האדם מרגיש שהמעשה שהוא עושה מקרב אותו לאלוהים, מדבק אותו ברצון הבורא? ואכן נחלקו הפוסקים בספרות הרבנית, מהו הגיל שבו אדם מאומות העולם מתחייב במצוות. ישנם מרבותינו שכתבו שבעצם זה כמו ביהדות. כשם שביהדות גיל 13 לבנים ו12 לבנות מחייב, כך הוא הדין לגבי בני נוח. יש כאלה שאמרו שברגע שאפילו כילד קטן הוא כבר מגיע להבנה של מה זה מצוות, הוא מחויב. והיותר מסתבר הוא כדעה השלישית, הדעה של אחד מגדולי היהדות, הלוא הוא הרב קוק, מלפני 100 שנה, שקבע שהדבר הזה משתנה לפי כל חברה וחברה. חכמיה של כל חברה וחברה יקבעו מהו הגיל המתאים לקבלת המצוות. והאמת היא שיצא לי להישאל על ידי מספר קהילות של בני נוח בעולם, ואני עניתי בצורה שונה לפי הרקע התרבותי. כאשר נשאלתי על ידי בני נוח סימפטיים ביותר מאיי הפיליפינים, מהו הגיל שבו האדם הוא בר מצווה, אני עניתי אצלכם בגיל 14, 15. כאשר נשאלתי על ידי אנשים מקנדה, אמרתי גיל 17. הבגרות הנפשית של אדם בעולם המערבי הרבה יותר מאוחרת מאשר בעולם המזרחי. בעולם המזרחי כבר האדם הוא בוגר, אפילו יכול לפרנס את משפחתו בגיל צעיר מאוד. האדם כבר לוקח אחריות על החיים. ניתן לומר שכאשר מבחינים שאדם הגיע למצב שהוא יכול לקחת אחריות על חייו, והדבר הזה יכול להיקבע על ידי ועדה שתבחן את התבגרותו הנפשית, התבגרותו הפיזית, יכולתו לעמוד במטלות, אז ייקבע שהוא בר מצווה, או שיקבע איזשהו גיל שבאופן ממוצע הוא המתאים לאותה החברה. מה עושים ביום הבר מצווה? ביום הבר מצווה ראוי לעשות מצווה. לראשונה מצווה באופן מחייב. למשל, אחד הדברים הבולטים מאוד אצל היהודים שמניחים תפילין, זה שביום הבר מצווה הילד, הנער, מניח תפילין. אמנם הוא הניח לפני כן בתור תרגול, אבל כמצווה זה ביום שבו הוא מגיע לגיל 13 שנה ויום אחד. אבל אצל בני נוח לא מצאנו הנחת תפילין, אז מה כן? נאמר לגבי אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא בחר בו, ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם, לעשות צדקה ומשפט. מכאן למד התלמוד שבני נוח מחויבים לתת צדקה. הצדקה זה מה שכולל כל מעשי החסד והרחמים והחמלה בין בני האדם. מן הראוי אם כן לארגן או לאותו נער או לקבוצה של נערים ונערות יום של עשיית מעשה טוב, מעין מה שעושים בתנועת הצופים שצריך לעשות מעשה טוב פעם ביום. אז יש המעשה הטוב של עשיית חסד עם הזולת, דאגה לזולת, לחולים, לנזקקים, לכל מי שצריך תמיכה, לזקנים. באותו יום מארגנים באופן מסודר וטקסי איזושהי עזרה לזולת, מעשה של האכלת עניים למשל וכדומה מזה. כמו כן גם מן הראוי שאותו אדם שהגיע להכרה שעכשיו הוא מחויב במצוות בני נוח, ייתן איזושהי דרשה בפני הציבור, שבה הוא ידבר על קבלת המצוות, שבה ידבר על האמונה באלוהים, שבה ידבר על אהבת כל האדם, שבה ידבר גם על התפקיד המיוחד של עם ישראל בתוך האנושות, והתודה שאנחנו מחויבים לאומה הזאת שמטיבה עימם. כמו כן, אם כבר, אז מדוע לא לעשות מה שמקובל בבר מצוות? להביא מתנות לילד.
אתם יודעים כמה שילדים אוהבים את הבר מצווה כשהם חושבים כמה מתנות הם יקבלו? כמה סוכריות יחלקו בבית הכנסת? אפשר גם לעשות איזושהי סעודה, איזושהי פעילות, אפילו בטבע, אם זה בקיץ, או בתוך הבית, אם זה מדובר בחורף. אני מציע לא להוציא יותר מדי הוצאות על הדבר הזה. לפעמים יש איזו נטייה להרבות בלוקסוס, והדבר הזה איננו ראוי למידת הצניעות שראויה לאדם כלפי אלוהיו. אבל שמחה כלשהי, בגד חדש, ברכת שהחיינו על ידי הבר מצווה או בת המצווה. כל הדברים האלה בהחלט ראויים הם להיעשות, כך שאותו מאורע שבו האדם קיבל לראשונה על עצמו את מצוות הבורא, אותו מאורע יישאר חרוט בזכרו וישמש כחלק מבניין אישיותו וזהותו. שלום.